פרח, ראית את הקפקף השני שלי? לאן אתה הולך? אני קופץ לביטוח לאומי לבדוק אם ישרו לי את התביעה על תאונת העבודה. עד עליהם? תיכנס לאתר השירות האישי של הביטוח הלאומי. וואלה. יש לך שם את כל המידע האישי שלך. חי נפשי, מי היה מאמין? יא! ידעת שכתוב פה לך מה כסף אני זכאי ומתי מפקידים לי? יא! ידעת שב-2005 התחלתי לעבוד במפעל של אבא שלך ופוטרתי באותה השנה? יא! ידעת שבמהלך 2011 היו לי יותר תאונות עבודה ממקומות עבודה? יא! ידעת שאני 173? ולא טוב. חבל שאת מפנה עורף לקדמה. הביטוח הלאומי מרחיב את השירותים באינטרנט. הזמינו קוד באמצעות האינטרנט, היכנסו לאתר השירות האישי ותקבלו את כל המידע הנוגע לכם. ביטוח לאומי אונליין. מתקתקים את זה.